מה? אבא, מה? אנחנו יכולים היום לא לבוא לסופר, וגם שואלת אם ששירי נוסעת לסופר היא יכולה לבוא אליי. כן. זה אפשרי? בוודאי. כן. כן, רגע. בסדר, בסדר. 5, טוב. 5 זה בסדר. טוב. אפשר לכתוב גם את העגבנייה? אם תצליחי. אני אצליח. טוב. לא עם ממש לספון. הנה זהו. בסדר. אוי, תעשה.